אנחנו בשבוע שידורים, אתה שומע? שבוע שידורים מיוחד, ושמעתי שאתה פנית לאור משכנתאות, היה לך צורך של איחוד הלוואות, שתף אותי. לאחר שאשתי שומעת אותך ואוהבת אותך מאוד, כל יום היא פנתה אליי, ופנינו לאור משכנתאות, וצוות הרמה הכי גבוהה שנתקלתי, ולצערי הרב הכרנו חברות כאלה או אחרות שזה חפרים, לא ברמה של אור משכנתאות שתומכים ועוזרים, ובאמת גדעון, קובי, שהיו איתי לכל אורך הדרך, לא עזבו אותי, הפתו לי את ההלוואות שלי, הורידו לי את ההחזר החודשי מ-8,000 ל-6,000. באמת עזרו לי, ובאמת קובי יאמר לזכותו, וגדעון, היו איתי בקשר רציף, שאני לא האמנתי, שככה בן אדם שלא מכיר אותי, אני אפילו לא יודע, לא ראיתי אותו.